ביום הבחירות, הגע לקלפי והזדהה על ידי תעודה רשמית עם תמונה. לאחר שזוהית על ידי הפקיד, תופנה לעמדת מחשב הנמצאת מאחורי פרגוד. המחשב מופעל על ידי נגיעה במסך. על המסך יופיעו הוראות הפעלה. עליך לבחור את שפת הממשק. במסך הבא יופיעו תמונות של המועמדים לרשימה הארצית המרכזית. עליך לבחור בין 5 ל7 מועמדים. לאחר שווידאת את בחירתך, לחץ על כפתור האישור. המסך הבא יהיה מסך המחוז אליו אתה שייך. במסך זה בחר במועמד אחד לנציג המחוז. לאחר שבחרת, לחץ על כפתור האישור. המסך הבא יהיה של השכונות והעולים. לבסוף, תצטרך לאשר את הצבעתך, ובכך נסתיימה חובתך. שלום, שמי אבי שקד ואני חבר מפלגת העבודה מזה 25 שנים. לאחר שהקמתי מספר חברות המעסיקות כיום אלפי עובדים, אני רוצה לתרום מניסיוני למען הביטחון הכלכלי של כולנו. אני מבקש מכל חברי המפלגה לבוא ולהצביע בפריימריז הקרובים על מנת שנבחר את הנבחרת הראויה והאחראית ביותר.